פנטומימה. היי, אני אריאל מפנצ'ומימה, מה שלומכם? אתם יודעים, הרבה פעמים בחיים כשמשועממים או עצובים, כל מה שצריך זה לשים אף אדום. כשאני שם אף אדום, פתאום הכל מצחיק. מוגזם! דברים יכולים לקרות הפוך! או שהם יכולים להיות רגילים לגמרי. אפשר לשחות באוקיינוס. לפגוש חיות משונות. להיות מרים משקולות. לעוף עם בלון באוויר. להפוך לדמות בסרט. אפילו סתם לצחצח שיניים נעשה הרבה יותר מעניין. האף האדום עוזר לי לצחוק ולשמוח, ובעיקר להסתכל על העולם קצת אחרת. אופסי. נו, אז מה אתם אומרים? עכשיו הגיע הזמן שאתם תנסו את זה בבית ותמשיכו לעקוב אחרינו ב... פנצ'ומימה!